ביום שלפני הקרב הגדול, הארץ הייתה שקטה כמו שקט שלפני הסערה. במשך חודשים הממלכה נסוגה לאט, עיר ועוד עיר, גשר שנשרף, כפרים שהתרוקנו. האויב התקרב כמו חורף שלא עוצר. כולם ידעו, אם נפסיד את הקרב מחר, הדרך לעיר הבירה תהיה פתוחה. אבל הייתה תקווה אחת, דקה כמו חוט, המלך. לא רק בגלל הכתר שלו, אלא בגלל מה שהוא מסמל. הוא היה הראשון לעלות על הסוס והאחרון לרדת. הוא הכיר את שמות היחידות בעל פה, פקד על הצבא בעצמו, ונראה כאילו הפחד לא נוגע בו. החיילים לא נלחמו רק בשביל הממלכה, אלא הם נלחמו בשבילו. עם אור ראשון, ערפל קל ריחף מעל השדה. הדגלים נמתחו ברוח והטופים התחילו לפעום. המלך הופיע רכוב על הסוס שלו, ואז משהו במחנה השתנה. אנשים זקפו כתפיים, הידיים התייצבו, לחישות הפכו לצעקות קרב מרוגשות. המלך הרים את החרב, והקול שלו חתך את האוויר. היום אנחנו לא נסוגים. היום אנחנו מחזירים את הארץ שלנו. הסוס התפרץ קדימה והצבא אחריו. אלפי רגליים דהרו, אבק עלה כמו ענן, חניתות נצצו בשמש. הקו הקדמי התקרב לאויב במהירות של גל שמרסק סלע. ואז, בתוך כל הרעש, בין האבנים ושברי הברזל שנותרו מקרבות קודמים, היה מסמר קטן. אולי הוא נפל מהעגלה, אולי נשמט מתיק של חייל, מסמר קטן וסתמי, שאף אחד לא שם לב אליו. הפרסה הקדמית של סוס המלך דרכה בדיוק עליו. הסוס קפץ בבעלה, איבד שיווי משקל, והגוף הענק שלו נפל הצידה. המלך נזרק מהעוקף כאילו מישהו משך את האדמה מתחתיו. צעקה חנוכה יצאה ממנו, ואז דממה. אבק כיסה את הכל. דגל המלך השתחרר ונבלע בתוך הענן. החיילים שראו מרחוק לא יכלו להבין מה קרה. הם לא ראו מסמר. הם ראו רק דבר אחד. המלך נפל. מישהו צעק, חץ פגע במלך. ומישהו אחר בקול גבוה יותר, המלך נפצע, אין לנו הנהגה. המשפטים האלה עברו בין החיילים כמו אש בשדה קוצים. החיילים הסתכלו זה על זה בפחד, וההמולה התחילה. הגנרלים ניסו להשתלט על החיילים, אבל גם הם ראו את הדגל נעלם, גם הם שמעו חץ, והם ידעו מה המשמעות. הפחד של הגנרלים היה מדבק יותר מהפחד של החיילים. אחד מהם צעק, להתארגן מחדש, נסוגים לקו השני. כל מה שהחיילים שמעו זאת המילה נסוגים. כשהחיילים ראו את הסוסים של הגנרלים מסתובבים, זה היה הסימן הסופי. אם המפקדים נסוגים, אז הקרב אבוד. הקו נשבר, ובתוך רגעים, אלפי חיילים הפכו מגוש אחד לצבא של יחידים. כל אחד מחפש רק דבר אחד, להישאר בחיים. האויב, שראה את זה, לחץ קדימה בכל הכוח. הקרב הוכרע עוד לפני שהאויב הבין למה הוא מנצח. וכשהשמש ירדה, השדה היה שייך לאויב. לא בגלל אסטרטגיה מבריקה, לא בגלל נשק חדש, בגלל רגע אחד של בלבול, שהתחיל ממסמר על האדמה. כשמתעלמים מהפרטים הקטנים, רגע אחד של תקלה הופך לפאניקה שמפרקת הנהגה, ואז גם את כל המערכת. אז אל תזלזל בדברים הקטנים. שם מתחילות הנפילות הגדולות ביותר.